זה עוד יום שישי, נושם את האוויר, האור והצל משחק. טוב, 120, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אושר, כושר, בריאות, שכל הזמן תהיי שמחה ומאושרת ומחויכת. הגעת עלייך מלא, ואת פשוט בן אדם מדהים שאני מאושרת שהכרתי. ביום הולדת 19 שלך, ואני ממש מקווה שאני אראה אותך בקרוב. מזל טוב מהממת. 3, 4. רגע, התחלתי. לא נורא, מזל טוב מיה! יאללה. אוהבים אותך! תעשה לב, תעשה... איך אני עושה? לב. נו מור, תצטרף. איך אני אעשה לב? תעשה לב משולש. יאללה, לב משולש. תלת מימדי. וואו, תלת מימדי, הכל בשביל. הופה. טוב, עכשיו רוצים אישי? לא. טוב, ביי! מכאן מאשדוד. תמיד הגבוה, אני אתנמח קצת, לא יכול. בקיצור, מיה, שונאת אותך, שיהיה לך יום הולדת שמח, וזהו, כזה, לא יודעת, אנחנו נדבר יותר בסופש וזה, אבל בינתיים שיהיה לך יום הולדת שמח ושיחגגו לך יפה, חסר להם שלא, כי אני ארביץ להם, אני יודעת המספרים שלהם ואני יודעת איפה אתם גרים. וזהו, שיהיה לך מלא בהצלחה ושתרימו את שבט גונן באוויר, כי אני יודעת שאתם יכולים, באמת. וזהו, ונתראה בסוף שבוע הזה. ורק שתדעי. זהו, ביי. שיהיה לך המון מזל טוב. מזל טוב מיה. עד 120, הרבה בריאות, אושר והצלחה בחיים, אוהבים אותך. מיה, מלא מזל טוב, ועד 120, שיהיה לך את היום הולדת הכי מושלם והכי שמח שיכול להיות, שתזכי להרבה אושר והנאה והרבה בהצלחה בשנת שירות. יש לקריית שמונה מלא מזל שהם זכו בבן אדם מדהים כמוך. אני אוהבת אותך מלא ומתגעגעת ממש. ביי ביי. מיה, מלא מזל טוב, עד 120, תהני ביום הולדת שלך, את כבר יותר מדי זקנה, וזהו, אוהבת אותך, מתגעגעת. מיוש, המון מזל טוב, עד 120, אוהב אותך מלא, מיליון. מיוש, המון מזל טוב, אני מקווה שאת נהנית ממש בשנת שירות, אני סומכת עליך גם שאת נהנית בטירוף, כי אני מכירה אותך ואת מלכה ומדהימה. אני מאחלת לך המשך הצלחה בשנת שירות ובכללי בחיים, ותישארי מדהימה כמו שאת, תישארי חייכנית כמו שאת, ונלחמת על האידיאולוגיה שלך, ואני ממש מתגעגעת, ולפני כמה ימים גם הייתי קרובה לקריית שמונה, והתגעגעתי ממש, וזהו, שיהיה לך המון מזל טוב עד 120, ואוהבת אותך. מיה, מזל טוב, עד 120, את בטח בת מיליון עכשיו, כי את צ'ינשינית ואת עושה 1000 שנות שירות. מזל טוב מכל הלב, אוהב אותך, עדי. מזל טוב מיה! מזל טוב מיה! מזל טוב מיה! מזל טוב מיה! מיה, כפרה עלייך, שתהיה לך שנה טובה, יום הולדת שמח, שתזכי לחיים ארוכים, ומזל טוב. קרה, שיהיה לך מלא מזל טוב, אוהבים אותך בחיים. מזל טוב מיה. מיה, מזל טוב, עד 120, תהני מלא, מתגעגע בטירוף. מיה, מלא מזל טוב. זה כבר יום הולדת שאני שאנחנו חוגגות ביחד, ואני מקווה שיצא לנו לחגוג עוד הרבה ביחד. בדיוק בדרך לעבודה, לפחות מי שניתן מרוויחה כסף. זהו, את יודעת שאני אוהבת אותך המון, זה פשוט ממש מביך אותי, אז אני אשלח לך גם כאילו ברכה בפרטי. זהו, אני מאחלת לך שתהיה לך יום הולדת שווה עם הקומונה, ואני מקווה שנהנית בסופש עם ההורים שלך. ואולי עוד יקרה מצב שתהיה לך שחבגיסטית כמוך, ואז המשאלה שלי תתגשם. וזהו, אני אוהבת אותך מלא, ואני ממש שמחה שלמרות כל החפירות שלך, אני שמחה שהכרתי אותך ושהיית חלק מהשנת שירות שלי. ואני שולחת לך נשיקה וחיבוק ענק. יפה שלי, אהובה שלי, ילדה קטנה שלי,
תמיד את תהיה הקטנה שלי, ולא משנה כמה נכדים יהיו לי. את תהיה ילדה הקטנה שלי, אהובה. אני אוהבת אותך מאוד. אני מאחלת לך בהצלחה. אני מאחלת לך מזל טוב ליום הולדתך. שיהיה לך כל טוב שבעולם. שתצליחי במה שאת רוצה. שיהיה לך, שתסיימי את קריית שמונה, את החוויה בשנת שירות עם הרבה תובנות, ותהני משזה. שיהיה לך אחר כך גיוס קל, שיהיה לך כל מה שתבקשי, עם הרבה בריאות. ועכשיו אבא גם רוצה להגיד משהו. שתתחתני ותביאי 100 נכדים כמו שאמא אוהבת. 32 גם מספיק. שיהיה לך רק טוב בחיים ותצליחי. והייתי מצפה ממך גם שתקדישי קצת יותר תשומת לב להורים. שיהיה לך כל מה שאת רוצה, שיהיה לך על מגש של כסף. מתוקה שלי, אוהבים אותך. מזל טוב ו-Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mia. Happy birthday Mia. נשיקה אבא. נשיקה אמא. אני אוהבת אותך מתוקה שלי. יראו את זה אולי. היי מיה, מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-19. מאחל לך המון בריאות, אושר, שמחה, והכי חשוב, הצלחה בכל מעשה ידייך. אוהב ומתגעגע, פלג. היי מיה, מלא מזל טוב, יום הולדת שמח. הלוואי והקומונה שלך הייתה במרחק נורמלי מאיפה שאני גר והייתי יכול לבקר אותך. זהו, מקווה שאת נהנית. יש, יום הולדת 19 זה מלא, יש, מזל טוב, יש. מיה, מזל טוב, יום הולדת שמח. בת פיחו. מיה, מזל טוב, עד 120, שתצליחי בשנת שירות שלך, ותהני מהכל ומתגעגעים ונתראה בקרוב, ואוהב הרבה. שוב תופסת, השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת, והריח הזה. היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לדודה הזקנה. היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לדודה הזקנה. חג לה שמח וזר לא פורח היום, יום הולדת לדודה. הזקנה. טוב, אתם לא אומרות לדודה מזל טוב? מזל טוב דודה. תגידי מזל טוב. לדודה איך נובח כלב? איך מיילל חתול? לא? טוב, אז הבננות לא רוצות לשתף פעולה. מזל טוב, אוהבים אותך, גידו לה ביי שלום, ביי ביי דודה. מזל טוב, אוהבים אותך.